ועוד דברים, אבל אנחנו רוצים להגיד שלום לשחקן שנות ה-80, מוריס כהן, היי, בוקר טוב. בוקר טוב, מה נשמע? אנחנו בדיוק תופסים אותך ב... לא נח, אמצע חזרות להצגה חדשה בתיאטרון הקאמרי. איך הולך? נכון, מתאבל לא קץ, הצגה של חנוך לוין, שאף פעם לא עלתה לבמה, ותעלה ב-16 לחודש. בימאי ארי פולמן וצוות נהדר, וזה היה הפרגון שלי הקצר למה שאני עושה עכשיו. שנות ה-80, פנסו מהשוק, כל כך נהנה מהדמות הזאת, כל פעם שאני רואה אותה, אני צוחק מעצמי שזה מרגש בכלל, כל הסדרה הזאת. עבריין לא קטן, גבי פנסו. שמח לעם שלנו. עבריין לא קטן, גבי פנסו. מה? הוא עבריין. כן, הוא לא פשוט. מה קורה אם הוא יגיע עם לוק כמו שאתה לבוש היום? אפשר לבדוק את זה. תגיד, מה... אפשר לבדוק את זה, אחד העונות. מה אתה לובש? מה, לא יצאת ככה מהבית, אני מקווה. אני לובש... לא יצאתי מהבית. אני לובש בגד של המלך בהצגה, שעיצבה אותו אורנה סמולונסקי. תיאטרון הקאמרי, וזה לרגל ההצגה, כמו שאמרתי, מתאבל ללוקץ, שתעלה ב-17 לחודש. זהו, זאת הבמה הולכת להיות... לא, חוויה מטורפת, אני כולי נרגש בכלל, מכל מה שקורה, שנות ה-80, ההצגה, ובכלל, מהחיים. איזה כיף להיות שחקן ולעשות תפקידים כל כך ורסטיליים. הצלחה, מוריס. יום אחד ככה, יום אחד ככה. ממש. מאחל לך בהצלחה, קולגה. תודה רבה, עודד, תודה לכם. יפה, תמשיך בחזרות. טוב, אז הערב.